שלום לכולם וברוכים הבאים למערכת שידורים לאומית של משרד החינוך. שמי מרלין מרינה ואני מורה למתמטיקה מראשון לציון, ואני שמחה לפגוש אתכם כאן לשיעור אי שוויונות מתמטיקה לכיתה ח'. אז קודם כל, על מה נדבר היום? נדבר על מהו אי שוויון, נראה הצגות שונות לפתרון של אי שוויון, מהם סימני יחס ואילו סימני יחס קיימים, ונעבור גם לפתרון אלגברי של אי שוויון. אז לפני שאנחנו נתחיל, בואו נשמע סיפור שמאוד מאוד עדכני לנו ומאוד מאוד קשור לחיי היומיום שלנו. מלי פעילה מאוד באינסטגרם ומתרסקת חשבון עם 210 עוקבים. לאחרונה פתחה מלי גם חשבון בטיק טוק והחלה לעלות סרטונים. בכל שבוע עלה מספר העוקבים באינסטגרם ב5 ובטיק טוק ב35. יום אחד גילתה מלי שמספר העוקבים בטיק טוק גבוה ממספר העוקבים באינסטגרם. מה אנחנו יכולים להגיד בעצם על מספר השבועות שחלפו מהרגע שפתחה מלי את החשבון הטיק טוק? בואו נחשוב ביחד על מספר דרכים גם איך אנחנו יכולים להציג את זה. אז קודם כל בואו נראה באופן ויזואלי ונראה. הנה חשבון האינסטגרם של מלי, שבהתחלה היו לו 210 עוקבים. שבוע לאחר מכן יש לה כבר 215 עוקבים, שבוע לאחר מכן כבר 220 עוקבים, ולאחר מכן 225 וכך הלאה. בואו נראה את החשבון הטיק טוק, הנה הוא נפתח, אין לה עוקבים בכלל. שבוע לאחר מכן כבר היו לה 35 עוקבים, שבוע לאחר מכן כבר 70, עוד שבוע 105 וכך הלאה. אז קודם כל בואו נראה איך אנחנו יכולים להציג את הנתונים שיש לנו בטבלה. בואו נסתכל קודם כל מה קורה באינסטוש, כמו שאתם קוראים לזה, ומה קורה בטיק טוק. אז נכון שבהתחלה, כעבור שעבר שבוע ראשון, אנחנו יודעים שמספר מספר העוקבים באינסטוש היה 210 ועוד 5 עוקבים שנוספו במהלך השבוע. זאת אומרת סך הכל 215 עוקבים. בטיק טוק כעבור שבוע היו למעלה 35 עוקבים. בואו נראה מה קרה כעבור שבועיים. כעבור שבועיים ל-210 עוקבים שהיו למעלה בהתחלה, נוספו עוד 10 עוקבים, שזה בעצם 5 עוקבים במהלך שבועיים. ואז זה אומר שהיו לה 225 עוקבים. בטיק טוק היו למעלה 35 כפול שבועיים, וזה בעצם 70 עוקבים. טעיתי, סליחה. היה פה, אנחנו דיברנו עכשיו על השבוע השני. המספר הזה מייצג 220, והמספר הזה מייצג 70. אני מאוד מתרגשת שתבינו את זה. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן. אז בואו נמשיך. כעבור 3 שבועות יש לנו באינסטוש 210 עוקבים שהיו בהתחלה, ואחר כך במשך 3 שבועות מספר הזה עלה ב5, אז הוספנו פה 15. אז יש לנו כאן בעצם 225 עוקבים, ובטיק טוק יש לנו 35 עוקבים כפול 3 שבועות שהיא כבר מעלה סרטונים, שזה 105 עוקבים. וזה ממשיך כך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. ואנחנו רואים שלאורך כל הדרך מספר העוקבים באינסטגרם גבוה ממספר העוקבים בטיק טוק. בואו נראה מה קרה פה בשבוע השביעי. אנחנו רואים שבשבוע השביעי בעצם יש לנו את אותו המספר העוקבים גם באינסטגרם וגם בטיק טוק. ובואו נראה מה קורה אחרי זה. כאשר אנחנו עוברים את השבוע השביעי, מהשבוע השמיני והלאה, אנחנו רואים שמספר עוקבים בטיק טוק גבוה ממספר עוקבים באינסטגרם. אז מה קרה לנו פה בעצם? אנחנו רואים שעד השבוע השביעי מספר עוקבים באינסטגרם גדול ממספר עוקבים בטיק טוק. כעבור 7 שבועות בדיוק, יש לנו בדיוק את אותו המספר העוקבים גם באינסטגרם וגם בטיק טוק, והחל מהשבוע השמיני והחל מ8 שבועות והלאה, מספר העוקבים בטיק טוק יותר גבוה.
בעצם אנחנו כאן יכולים לראות ולדעת על סמך הנתונים האלה, מתי מספר העוקבים של מלי בטיק טוק יהיה גבוה ממספר העוקבים באינסטגרם. וזה יקרה מהשבוע השמיני והלאה. לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, מהטבלה הזאת אנחנו יכולים לבנות ביטוי אלגברי שמייצג את מספר העוקבים באינסטגרם ואת מספר העוקבים בטיק טוק. מספר העוקבים באינסטגרם יהיה 210 ועוד 5 כפול מספר השבועות שעברו מאז שמלי התחילה לעלות סרטונים בטיק טוק. ומספר העוקבים בטיק טוק יהיה 35 כפול מספר השבועות שמלי מעלה. בתנאי ש-X אנחנו מייצגים את ה-X כמספר השבועות שעברו מרגע שמלי התחילה לעלות את הסרטונים בטיק טוק. עכשיו, כמי שלמדתם כבר פונקציה קווית, אנחנו יכולים להציג כל ביטוי אלגברי כזה כגרף. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לראות את האי שוויון הזה בצורה גרפית. קודם כל, הגרף הזה, שהוא y שווה ל-35x, ניתן לייציג כקו ישר. y שווה ל-35x, אנחנו יודעים שה-b שלו הוא 0, ולכן הוא מתחיל בראשית הצירים, ובכל פעם הוא עולה, בכל פעם ש-x גדל ב-1, ה-y גדל ב-35. כל פעם ש-x גדל ב-1, ה-y עולה ב-35. מה זה ה-35? זה השיפוע. אז אנחנו יכולים לראות שהישר הירוק מייצג את מספר העוקבים באינסטגרם. בואו נראה איך אנחנו יכולים להציג את מספר העוקבים, מספר העוקבים בטיק טוק. בואו נראה איך אנחנו יכולים להציג את מספר העוקבים באינסטגרם. אז מספר העוקבים באינסטגרם, הביטוי שמייצג אותו זה y שווה ל-5x ועוד 210. מה זה אומר? ה-B שלנו הוא 210, ולכן הנקודת החיתוך שלנו עם ציר ה-Y תהיה כאן ב-210. בכל פעם ש-X יגדל ב-1, ה-Y יגדל ב-5. ה-5 זה השיפוע שלנו, ובעצם זאת העלייה של כל שבוע במספר העוקבים באינסטגרם. אתם שואלים אותי, אבל איך אני לבד יכול לסרטט את הישר הזה? אתם בהחלט יכולים להשתמש בנוסחאות כדי לסרטט את הישר הזה, או שאתם יכולים לעשות כמו שאני עשיתי, ולהשתמש באחת התוכנות המדהימות שנקראות או GeoGebra או Desmos, ואתם יכולים בעזרת האפליקציות הנדרות האלה גם לסרטט את הסרטוטים ולראות את הפתרון. אז עכשיו השאלה נשאלת, איך אני רואה את הפתרון של האי שוויון, של הבעיה שאני בעצם הצגתי בהתחלה, כאן בסרטוט. בואו נראה. אנחנו יכולים לראות שלאורך כל הדרך, מספר העוקבים באינסטגרם, תסתכלו, הגרף הכתום נמצא מעל הגרף הירוק. עד לנקודה מסוימת. הנקודה הזאת, השיעורים שלה הן 7,245. בואו תסתכלו, מה הנקודה הזאת בעצם מסמלת? הנקודה הזאת מסמלת שכעבור 7 שבועות, יש לנו 245 עוקבים גם באינסטגרם וגם בטיק טוק. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהגרף הזה? שכעבור שבוע, שבועיים, 3, 4 וכך הלאה עד השבוע השביעי, מספר העוקבים באינסטגרם גבוה ממספר העוקבים בטיק טוק. בנקודה הזו ספציפית, כעבור 7 שבועות, יש לנו 245 עוקבים, שזה מספר זהה של עוקבים, גם בטיק טוק וגם באינסטגרם. ובואו תסתכלו מה קורה לנו כאן. תסתכלו שהגרף הירוק, שזה מייצג את מספר העוקבים בטיק טוק, יותר גבוה מהגרף שמייצג את מספר העוקבים באינסטגרם. ולכן, אנחנו יכולים להגיד כאן שהחל מהנקודה הזאת, כעבור 8 שבועות, 9 שבועות וכן הלאה, מספר העוקבים בטיק טוק יהיה גבוה ממספר עוקבים באינסטגרם. עכשיו אתם יכולים לשאול אותי, איך אני יודע, על פי הטבלה לדוגמה בהתחלה, איך אני יודע שאחרי 7 שבועות המגמה תישאר כל הזמן אותה מגמה?
כל הזמן מספר עוקבים בטיק טוק יהיה יותר גבוה ממספר עוקבים באינסטגרם. אז אנחנו יכולים לראות את התשובה לשאלה הזאת כאן בגרף. שימו לב, אנחנו יודעים ששני ישרים יכולים להיחתך רק בנקודה אחת בלבד. ולכן השינוי יכול לקרות רק בנקודת מפגש ביניהם. ולכן אנחנו יודעים שככל שאנחנו נתקדם כאן, גם במספר עוקבים בטיקטוק וגם במספר עוקבים באינסטגרם, לא תהיה ביניהם יותר נקודת מפגש, הם לא יתקרבו יותר אחד לשני, ולכן הגרף הירוק יהיה פה מעל הגרף הכתום. אז אחרי שראינו פתרון גרפי, בואו נראה עוד פתרון אחד נחמד, שאנחנו יכולים לבדוק איתו מה קורה עם שוויון, וזה בעצם פתרון בעזרת שטחים. אז קודם כל, הביטוי 5x ועוד 210 מייצג את מספר עוקבים באינסטגרם כעבור x שבועות. אנחנו יודעים לעשות פירוק לגורמים, ואם לא, אנחנו תכף נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו נוציא לשני המספרים כאן גורם משותף שהוא 5. נפתח סוגריים, מה יישאר לנו בתוך הסוגריים? יישאר לנו x ועוד 42. בואו נבדוק שזה נכון. 5 כפול x זה 5x, 5 כפול 42 זה 210. אז הביטוי הזה והביטוי הזה הם ביטויים שקולים, הם ביטויים זהים. לכן מותר לנו לכתוב את הביטוי הזה גם כסכום וגם כמכפלה. עכשיו אנחנו יודעים שאם אני בונה מלבן, אם אני רוצה למצוא את שטח המלבן, אני יכולה להציג אותו כמכפלה של שתי צלעות סמוכות. אז אני יכולה לטעון שהביטוי הזה הוא בעצם שטח של מלבן שהצלעות שלו הן 5 ו-x ועוד 42. עכשיו בואו נלך הלאה. נראה איך אנחנו יכולים להציג את השטח של מלבן שמייצג את מספר העוקבים בטיקטוק. בואו תנסו אתם. אני רק לא ציינתי שבכל שלב, מכיוון שזאת הקלטה, אתם יכולים לעצור, אתם יכולים לנסות לעשות את המשימות לבד, ולאחר מכן לחזור אלינו ולבדוק יחד איתנו. מקווה שעשיתם את זה, ואנחנו ממשיכים. אז בואו נראה, בעצם מספר עוקבים בטיקטוק זה 35x. אנחנו יכולים להציג את זה כמלבן, שאורכי הצלעות שלו הם x ו-35. כל הכבוד על ניסיון, כל הכבוד מי שהצליח, בואו נמשיך. עכשיו שימו לב מה קורה. זה המלבן שמייצג את מספר עוקבים באינסטגרם, שהצלעות שלו הן 5 ו-x ועוד 45. זה המלבן שמייצג את מספר עוקבים בטיק טוק, שהאורך של הצלעות שלו הן 35 ו-x. שימו לב לשטח הירוק הזה כאן. השטח הירוק כאן הוא שטח משותף לשניהם. ולכן אני בעצם רוצה לבדוק אם אני רוצה לדעת מתי השטח הזה, הירוק כאן, תסתכלו, יהיה גדול מהשטח הכתום כאן. למה? קודם כל בואו נשלים. אם זה 5 וכל הצלע היא 35, לחלק הזה נשאר לנו 30. אם זה x וכל הצלע היא x ועוד 42, לחלק הזה נשאר 42. השטח הירוק הוא 30x. השטח הכתום פה הוא 210. עכשיו, אני רוצה לדעת מתי 30x יהיה גדול בעצם מ-210. עכשיו, יש לנו פה משהו נחמד, שאנחנו יכולים לראות איזושהי הדמיה. דרך אגב, אתם ראיתם לפני כן, היה לכם שם ברקוד, גם אתם יכולים בעזרת ברקוד לסרוק ולעשות את זה יחד איתנו. בואו תסתכלו, זה המלבנים שאנחנו דיברנו עליהם. זהו A, ש-A מייצג את ה-X שלנו בעצם. זה ה-X אורך הצלע פה. שימו לב, כש-X שלנו הוא 4, אז השטח הזה 140 והשטח הזה 230. איזה שטח יותר גדול? כתום. בואו נגדיל אותו. 5, 6, שטח פה 210, שטח כאן 240, מי יותר גדול? כמובן ש-240, עדיין לא הגענו למצב שאנחנו רוצים. בואו נראה מה קורה כעבור 7 שבועות, והנה זה המצב שבו
גם מספר העוקבים באינסטגרם וגם בטיק טוק זהה 245. ומה קורה הלאה? אני יכולה לראות שבעצם כשאני מגדילה את זה ל-8 ו-9 וכן הלאה, מספר העוקבים, השטח הירוק יותר גדול משטח הכתום, וזה אומר שמספר העוקבים בטיק טוק יותר גבוה ממספר העוקבים באינסטגרם. אז מה הפתרון כאן? הפתרון כאן ש-X צריך להיות איזשהו מספר שהוא גדול מ-7, וזה הפתרון שלנו. בואו נמשיך הלאה. אנחנו יכולים לפתור משוואה. אנחנו יודעים מה הביטוי שמייצג את מספר העוקבים בטיק טוק, אנחנו יודעים את מספר העוקבים באינסטגרם, ואנחנו יכולים לפתור משוואה ולהגיע לפתרון ש-X שווה ל-7. מה זה אומר X שווה ל-7? זה אומר שמצאנו כי כעבור 7 שבועות מספר העוקבים בשני המקומות יהיה זה. בואו נבדוק מה קורה לפני. לפני מספר העוקבים באינסטגרם יהיה יותר גבוה ממספר העוקבים בטיק טוק. בואו נראה מה קורה אחרי. אחרי מספר העוקבים בטיק טוק יהיה יותר גדול ממספר העוקבים באינסטגרם. אז גם כאן אנחנו יכולים להגיד שהמספר השבועות צריך להיות גדול מ-7, על מנת שנוכל להגיד שמספר העוקבים בטיק טוק יותר גבוה ממספר העוקבים באינסטגרם. בואו נמשיך. יש לנו כאן אי שוויון. זה כבר צורה של כתיבה אלגברית של אי שוויון. מה היא אומרת? 35X גדול מ-5X ועוד 210. בואו נחזור לטבלה שלנו, כאשר אנחנו חישבנו ערכים של כל אחד מהביטויים כאן. אז כש-X שווה ל-0, יש לנו פה 210 ופה 0. וכש-X שווה ל-1, 215 ו-35. וכשיש לנו 2, 220 ו-70. הנקודות האלה מסמלות, ולפעמים שאתם תראו כך הרבה נקודות, זה מסמל שזה ממשיך כך הלאה וכך הלאה, עד מספר הבא שרשום לנו פה. זאת אומרת, הכוונה שיש פה 3, 4, 5, 6. עד שאנחנו מגיעים ל-7. אז הנה הגענו ל-7. יש לנו כאן מספר שווה של עוקבים, גם כאן וגם כאן. והחל מ-8 והלאה, יש לנו מספר גדול. איזה חלק של פתרון אני רוצה? אני רוצה את החלק הזה. רואים? את זה. אני רוצה לראות מתי מספר העוקבים באינסטגרם, בטיק טוק, סליחה, גדול ממספר העוקבים באינסטגרם. אז אני רואה שהחלק הזה זה מספרים שהם גדולים מ-7. חשוב מאוד להדגיש שזה לא שווה ל-7, אבל המספר הזה גדול מ-7. Okay. ואז אנחנו רואים שהפתרון פה זה X גדול מ-7. עכשיו, מה קורה אם אני כבר יודע וראיתי ומבין את כל התהליכים שעברנו לפני כן, ואני רוצה לפתור את האי שוויון בצורה אלגברית? איך אנחנו בעצם יכולים לפתור אותו? הרי אנחנו יודעים שגם משוואות ניתן להציג בדרכים שונות, אבל איך אני פותרת את זה בצורה אלגברית? אז לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה להראות לכם את האי שוויון הזה, וקודם כל רוצה לשאול אתכם. האם אתם מסכימים איתי ש-12 גדול מ-4? אני בטוחה שלפיכם אומרים שמה שלא. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות כאן. אנחנו יכולים לחסר משני אגפים 6. מה נקבל? באגף הזה נקבל 6, ובאגף הזה נקבל מינוס 2. האם 6 גדול ממינוס 2? בהחלט כן. ולכן מותר לי לבצע חיסור משני אגפי האי שוויון. נכון שאני משנה את התוצאה, אבל האי שוויון לא משתנה. היחס בין שני המספרים לא משתנה. בואו נראה כשאני מוסיפה 2 לשני אגפים, אני בעצם מקבלת גם כן אי שוויון שונה, אבל היחס עדיין לא משתנה. זאת אומרת, מותר לי לחבר לשני אגפי השוויון את אותו המספר. בואו נראה מה קורה עם חילוק, ואני מדגישה אבל שכרגע אנחנו מחלקים במספר חיובי. אני מחלקת ועדיין היחס אינו משתנה. מותר לי גם לכפול,
ואז אנחנו יכולים בעצם להגיע למסקנה שמותר לנו לחבר, לחסר, לכפול או לחלק את שני הקפי השוויון במספר חיובי, אבל לכפול או לחלק, אני שוב מדגישה את זה, ומבלי שזה ישנה לי משהו באי שוויון. אז מותר לנו כאן לחסר את 5x משני אגפים, אנחנו נקבל ש35x מינוס 5x גדול מ-210, 30x גדול מ-210, מותר לנו לחלק במספר חיובי, ואנחנו מקבלים את הפתרון שכל כך רצינו לראות. אני מקווה שנהנתם. תודה רבה לכם על הקשבה. אנחנו נצא להפסקה ונחזור עוד במספר דקות. ביי ביי.
שוב שלום, ואני שמחה שחזרתם. אנחנו בלוח שידורים של משרד החינוך. אני מרלין מרינה, מראשון לציון, ואני שמחה לראות אתכם כאן. אז מה למדנו לפני הפסקה? אנחנו בעצם דיברנו על מהו אי שוויון. אנחנו פתרנו אי שוויון בעזרת טבלה, גרף, שטחים, פתרון משוואה, ופתרנו בדרך אלגברית אי שוויון. אנחנו למדנו ובדקנו כי ניתן לבצע פעולות על שני עקפי האי שוויון, כמו במשוואות. עדיין לא בדקנו מה אפשר, האם אפשר לכפול ולחלק במספר שלילי, אבל תכף אנחנו נגיע לזה. ואנחנו ממשיכים. אז קודם כל, מהו אי שוויון? אי שוויון אלגברי זה ביטוי אלגברי שמופיע בו אחד מסימני יחס, לא שווה, גדול שווה, קטן שווה, גדול או שווה. אני יודעת שאתם שואלים את עצמכם שם ואותי, אימא, למה זה הסימן הזה, עם השווה למטה. אז בואו נראה מה המשמעות של הסימנים. בואו נראה את זה בעזרת דוגמה. רוני, שירה וליטל הן שלוש חברות שמעלות סרטונים בחשבון טיק טוק. הם מייצגת מספר הסרטונים שמעלה רוני לטיק טוק בשבוע. א', בכל שבוע רוני מעלה יותר סרטונים משירה. הביאו בעזרת אי שוויון את מספר הסרטונים שמעלה רוני, אם ידוע ששירה מעלה 50 סרטונים בשבוע. אני שוב מזכירה שבכל שלב אתם יכולים לעצור את ההקלטה, לעשות את התרגיל לבד ולחזור אלינו כדי לבדוק את התשובה. אז כל הכבוד על הניסיון, והתשובה הנכונה היא, אם אני יודעת שאם זה מספר שמעלה של שרוני מעלה לטיק טוק, וזה אמור להיות גדול ממספר שמעלה שירה, ושירה מעלה 50 סרטונים, אז הביטוי שייצג את האי שוויון יהיה אם גדול מ-50. בואו נראה מה קורה כשבכל שבוע רוני מעלה מספר זהה או נמוך יותר ממספר הסרטונים שליטל מעלה. אז בואו נביע עכשיו בעזרת אי שוויון את מספר הסרטונים שמעלה רוני, אם ידוע שליטל מעלה 100 סרטונים בשבוע. שימו לב, מה ההבדל בין התרגיל הראשון לתרגיל שני? בתרגיל הראשון אנחנו יודעים שמעלה יותר. היא לא מעלה מספר זה, רק יותר. בחלק השני, בבית, אנחנו יודעים שהיא מעלה או מספר זה או יותר או פחות ממנה. מה זה אומר מספר זה? זה בדיוק הסימן הזה קטן שווה. אנחנו יודעים שמספר הסרטונים של רוני יכול להיות קטן או גם שווה למספר סרטונים של שירה. אז הנה ראינו מה המשמעות של מספר גדול שווה או קטן שווה. הוא בעצם מייצג שזה יכול להיות או אותו מספר או גבוה ממנו, או אותו מספר או נמוך ממנו. אז בואו נמשיך. עכשיו אנחנו בקיץ, ומי בקיץ לא רוצה להרוויח קצת כסף? ישנו הרבה דרישות. אז דני החליט להרוויח כסף בקיץ, והלך לרעיון עבודה בגלידריה. הוא קיבל שתי הצעות. הצעה ראשונה, עבור כל גלידה שתמכור, תקבל 4 שקלים. הצעה שנייה, תקבל שכר קבוע על סך 900 שקל ובחודש, ובתוספת תקבל שקל על כל גלידה שתמכור. ההתלבטות של דני הייתה נורא נורא קשה, אבל בסופו של דבר דני בחר בהצעה השנייה. הוא אמר לעצמו, אני מעדיף שיהיה לי משהו מוצק ויציב, אני יודע שאני בכל מקרה אקבל 900 שקלים, אז אני בוחר בהצעה השנייה. הוא אמר לעצמו ככה, אם אני אמכור את מספר הגלידות כך שאני אקבל משכורת גבוהה או זהה למשכורת שהייתי מקבל לפי ההצעה הראשונה, אני אהיה מרוצה. בסוף החודש דני היה מרוצה. מה זה אומר? מה אנחנו יכולים להגיד בעצם על מספר הגלידות שמכר דני במהלך החודש? אז בואו נראה שוב בכמה דרכים את הפתרונות. אנחנו יכולים לפתור בעזרת משוואה,
אנחנו יודעים שביטוי שמייצג את הסכום שקיבל לפי הצעה הראשונה הוא 4x. למה 4x? כי כעבור עבור כל גלידה שהוא מוכר, הוא מקבל 4 שקלים. אז זה יהיה 4 כפול מספר הגלידות שהוא מוכר. הלאה. על פי ההצעה השנייה, הוא יקבל את 900 שקלים, ובנוסף יקבל שקל אחד עבור כל גלידה שהוא מוכר. אז זה x. אז הביטוי של ההצעה השנייה הוא x ועוד 900. בואו נראה מתי הביטויים יהיו שווים. הם יהיו שווים כאשר ה-X יהיה שווה ל-300. זאת אומרת שמצאנו שאם דני ימכור 300 גלידות, הוא יקבל סכום כסף זה בשתי הצעות. בואו נראה מה יקרה אם הוא ימכור פחות מ-300 גלידות. לדוגמה, אם הוא ימכור 200 גלידות. כאן לפי ההצעה הראשונה הוא יקבל 800 שקלים. לפי ההצעה השנייה הוא יקבל 1,100 שקלים. זאת אומרת, כאשר הוא מוכר פחות מ-300 גלידות, הסכום שהוא יקבל יהיה גבוה מאשר הסכום שאילו היה מקבל הצעה ראשונה. ברור לנו לחלוטין שבמקרה הזה דני מאוד מאוד מרוצה. גם במקרה שמספר הגלידות 300 הוא גם עדיין מרוצה, כי הסכום הזה יהיה זהה לפי שתי הצעות. מה יקרה כשהוא ימכור יותר מ-300 גלידות? אם הוא ימכור יותר מ-300 גלידות, לדוגמה 400, אנחנו רואים שלפי ההצעה השנייה הוא יקבל פחות מההצעה הראשונה. ואז ברור לנו שהוא כבר לא יהיה כזה מרוצה. ואז מה אנחנו יכולים להגיד עכשיו לפי השאלה שקיבלנו? אנחנו יכולים להגיד שככל הנראה דני מחר או 300 גלידות או פחות מזה. אז זה בעצם ההצעות שלנו. אז בואו נראה עכשיו לפי דרך גרפית. זוכרים שדיברנו על דרך גרפית? אתם יכולים להשתמש או בג'אוג'ברה או בדסמוס. אתם יכולים לסרטט את הישרים שבנינו ושאנחנו יודעים את הביטוי האלגברי שלהם ולראות. שימו לב, זאת ההצעה הראשונה, זאת ההצעה השנייה, ואנחנו רואים שלאורך כל הדרך עד לנקודת המפגש כאן, ההצעה השנייה יותר משתלמת. אז יש לנו כאן 300 וכאן 1,200 שקלים. זאת אומרת, אם דני ימכור 300 גלידות, הוא יקבל 1,200 שקלים לפי שתי הצעות. מה הוא רוצה? באיזה חלק מהגרף שלנו דני מרוצה? הוא מרוצה בחלק הראשון של הגרף כאן, עד לנקודת המפגש. כי אחרי נקודת המפגש, שימו לב, הגרף הירוק כבר יהיה נמוך מהגרף הכתום. זה אומר שהוא יקבל סכום כסף נמוך בהצעה השנייה, ולכן את זה הוא לא רוצה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אם אתם המעבידים ואתם רוצים שהעובד שלכם ימכור כמה שיותר גלידות, איזו הצעה אתם תרצו להציע לעובד שלכם? שאלה נשארת ללא תשובה, אתם תחשבו על זה. בואו נראה איך אנחנו רואים את האי שוויון בעזרת טבלה. שימו לב, אני רוצה שהחלק הזה, מספר סכום הכסף שהוא מקבל לפי ההצעה השנייה, יהיה יותר גבוה או שווה. רואים? אנחנו רוצים שזה יהיה גדול או שווה מ-4x. אז אנחנו בעצם בודקים, ולאורך כל הדרך אנחנו רואים שכל עוד דני מחר פחות מ-300 גלידות, או שווה ל-300 גלידות, הסכום שהוא יקבל לפי ההצעה השנייה יהיה יותר גבוה, או שווה. מה קורה לאחר מכן? הסימן מתהפך, ואנחנו רואים שהחל מספר יותר גבוה מ-300, אז לפי ההצעה הראשונה יותר משתלם לו לעבוד על פי ההצעה הראשונה ולא על פי ההצעה השנייה. זאת אומרת, כל החלק הזה פה בסוף, דני לא יהיה מרוצה. לכן אנחנו יודעים שהפתרון כאן יהיה x או קטן או שווה ל-300. אז הנה ראינו מה זה החייזר הזה שקוראים לו קטן שווה, והוא לא כזה חייזר, הוא מאוד מאוד ידידותי ונחמד.
בואו נלך לפתרון האלגברי. אז הנה יש לנו אי שוויון, ולפני שאנחנו מתחילים, קודם כל אנחנו יודעים שמותר לנו לחבר או לחסר לשני עקפי המשוואה, בדקנו את זה, את אותם המספרים, והסימן לא ישתנה, אז אנחנו בהחלט נעשה זאת, אנחנו נחסיר את 4x משני עקפי המשוואה, ואנחנו נחסיר את 900 משני עקפי המשוואה, ונקבל x מינוס 4x גדול שווה למינוס 900. קיבלנו עכשיו מינוס 3x גדול שווה למינוס 900. לפני שאנחנו ממשיכים, בואו נראה, מכיוון שאנחנו רואים כאן מספר שלילי, שעוד לא בדקנו איך הוא משפיע, בואו נראה איך חילוק במספר שלילי משפיע לנו על האי שוויון. אז קודם כל, שימו לב. האם אתם מסכימים איתי ש-15 קטן מ-75? מי שיגיד לי, לא יתחכם בבקשה. אז בהחלט כן, 75 הוא יותר, 15 הוא יותר קטן מ-75, ובואו נחלק את שני המספרים במינוס 5. מה נקבל? באגף הזה אנחנו נקבל מינוס 3, באגף הזה נקבל מינוס 15. אני מאוד מאוד מקווה שאתם קפצתם שמה בבית, על הספה, או ליד השולחן, ואתם אומרים, רגע, מרינה, מה קורה לך? מינוס 15 לא גדול ממינוס 3. נכון מאוד. מה שקורה לנו פה זה שהסימן צריך להתהפך. מכיוון שברגע שחילקנו במספר שלילי, מינוס 3 הוא יותר גדול ממינוס 15. בואו נראה עוד דוגמה. נחלק במינוס 3 את שניהם. אולי אני עשיתי פה איזשהו טריק. בואו נבדוק. מינוס 3 חלקי מינוס 3 זה 1. מינוס 15 חלקי מינוס 3 זה 5. קפצתם כבר על הספה? יופי. נכון מאוד. 1 בשום פנים ואופן לא גדול מ-5. בואו נסובב אותו. זאת התשובה הנכונה. לכן אנחנו רואים ויכולים להסיק מכך, שברגע שאנחנו מחלקים במספר שלילי את שני עקפי שוויון, הסימן שלנו יתהפך. בואו נראה מה קורה כשאנחנו כופלים במספר שלילי. בואו נכפיל במינוס 3. מסכימים איתי, אני מקווה מאוד שכבר למדתם להסכים איתי ששמונה גדול ממינוס 4. אז בואו נכפיל את שני אגפים, נקבל מינוס 24 ו-12, והנה כמו שאתם כבר ראיתם, הסימן שלנו מתהפך. בואו נעשה עוד פעם דוגמה. כפול מינוס 2 נקבל 48 ומינוס 24. נכון מאוד, זה סימן שהוא לא נכון, ואנחנו נהפוך אותו. אז הנה ראינו שבעצם אם אנחנו כופלים או מחלקים במספר שלילי את שני עקפי השוויון, הסימן שלנו מתהפך. עוד דרך שאנחנו יכולים לראות למה בעצם הסימן יהיה הפוך, זה במידה ונרצה לרכז את ה-X'ים שלנו, לא באגף שמאלי כמו שאנחנו רגילים בדרך כלל, אלא באגף ימני. אנחנו יכולים לרכז אותם כאן, 4x מינוס x יהיה, 900 יהיה גדול שווה ל-4x מינוס x, 900 יהיה גדול שווה מ-3x, נחלק במספר חיובי כמו שלמדנו כבר לפני זה, לא השתנה שום דבר, אבל מה כן משתנה? איך אנחנו קוראים את התשובה? אנחנו קוראים את התשובה עכשיו לא בשפת מתמטיקה, אלא בעברית, מימין לשמאל. אז אנחנו נקרא שזה x קטן שווה ל-300. אם נכתוב את זה הפוך, הסימן שלנו גם יתהפך. אז בואו נחזור לפתרון שלנו. זוכרים שהגענו למינוס 3x גדול שווה למינוס 900? אז בואו נחלק במינוס 3 ונקבל ש-x, צודקים לגמרי, קטן או שווה מ-300. אנחנו בעצם הגענו כאן למסקנה ולמדנו שאם אנחנו מחלקים את שני עקפי השוויון במספר שלילי, הסימן שלנו מתהפך. בואו נתרגל. קחו לכם כמה דקות, תעתיקו את התרגילים, תעצרו את ההקלטה, תפתרו את התרגילים ותחזרו אלינו כדי לבדוק את התשובות. אני אתן לכם מספר דקות להעתיק. מקווה שסיימתם. אנחנו ממשיכים, אז בואו נבדוק מה יצא לנו. פותרים, אמרנו, כמו משוואה רגילה. פותחים סוגריים, 2x מינוס 8 גדול שווה 4x פלוס 8.
אנחנו רוצים את ה-4X באגף השמאלי, אתם יכולים להעביר גם לימני. זוכרים שיראינו לכם? זכותכם, ואיך שאתם בוחרים מה שיותר נוח לכם. אני בחרתי לעשות מינוס 4X ופלוס 8, על מנת שנראה שוב חילוק במספר שלילי, ואיך הסימן מתהפך. נקבל מינוס 2X גדול שווה ל-16. נחלק במינוס 2, הסימן שלנו זוכרים מתהפך, X יהיה קטן שווה למינוס 8. עכשיו מאוד מאוד חשוב שתזכרו שפתרון של אי שוויון כותבים בשתי דרכים. דרך ראשונה זה בכתיב מתמטי. הדרך השנייה היא בעצם סימון על ציר מספרים. איך אנחנו מסמנים את התשובה על ציר מספרים? אנחנו מסרטטים ציר, שימו לב, החץ לכיוון ימין מראה שלכיוון ימין המספרים הולכים וגדלים. נסמן 0 ונסמן את המספר שקיבלנו פה ביחס ל-0. זאת אומרת, אם המספר יהיה חיובי, אנחנו נסמן אותו בצד ימין של ה-0. אם המספר שלילי, אנחנו נסמן אותו מצד ימני של ה-0. עכשיו מעל אנחנו נסמן, שימו לב, עיגול מלא. למה עיגול מלא? עיגול מלא אומר שהתוצאה שלנו כוללת את המינוס 8 עצמו. אתם רואים את הקטן שווה? זה אומר שה-X יכול להיות קטן או שווה למינוס 8. אם הוא יכול להיות שווה למינוס 8, מעל ה-8 נסמן עיגול מלא. ומכיוון שמספרים קטנים לכיוון שמאל, החץ ילך לכיוון שמאל. אז בעצם הסימון הזה הוא מייצג לנו X קטן או שווה ל-8. בואו נפתור את האי שוויון השני. בואו נכפיל את שני הקפי האי שוויון ב-5, מכיוון שאנחנו לא רוצים כאן לראות מכנה. יותר נוח לנו להכפיל את שני האגפים, כי אמרנו שמותר לנו להכפיל באותו מספר את שני האגפים. נקבל 4X פלוס 3 קטן מ-10X פלוס 15. שוב, נבצע פעולות על שני הקפי המשוואה. אנחנו בעצם נחסיר 10X. ונחסיר 3 ונקבל מינוס 6x קטן מ-12. נחלק את שני אגפים במינוס 6, מה יקרה לסימן? מתהפך, מכיוון שאנחנו מחלקים במספר שלילי. ואז אנחנו מקבלים x גדול מינוס 2. שוב, כל פתרון אנחנו נכתוב בשתי דרכים, גם באופן אלגברי וגם על ציר המספרים. נסמן ציר, נסמן 0, ועכשיו נסמן את מינוס 2. מינוס 2 נמצא מצידו השמאלי של ה-0. עכשיו שימו לב, הסימן פה הוא גדול. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת מספרים שגדולים מ-2, אבל לא את ה-2 עצמו. ה-2 עצמו לא נכלל פה, ולכן מעל ה-2 אנחנו נסמן עיגול חלול. עיגול חלול אומר שהתוצאה שלנו לא כוללת את מינוס 2. וכמובן המספרים גדלים לכיוון ימין, ואם x גדול ממינוס 2, אז החץ יהיה לנו לכיוון ימין. זה הסימון בסרטוט של התשובה לשאלה 2. בואו נפתור את השאלה השלישית. אנחנו נקבל 2x מינוס 4, כשנפתח סוגריים, שליש כפול 6x זה 2x, שליש כפול מינוס 12 זה מינוס 4, לא שווה ל-2. נקבל 2x לא שווה ל-6, כי אנחנו נחבר 4 לשני הקפי האי שוויון הזה, ונקבל ש-x לא שווה ל-3. כמובן, אם היינו מחלקים במספר שלילי, שום סימן לא היה מתהפך לשווה. שימו לב, לא שווה, כשיש לנו סימן לא שווה, הפתרון הוא בדיוק כמו במשוואות. הסימן נשאר כמו שהוא היה. איך אנחנו נסמן את הדבר הזה על ציר המספרים? אתם בכל שלב יכולים לעצור ולנסות לבד, אני מזכירה לכם. אז בואו נראה. בעצם מה זה אומר x לא שווה ל-3? זה יכול להיות כל מספר שגדול מ-3, זה יכול להיות כל מספר שקטן מ-3, אבל זה לא כולל את ה-3 עצמו. ולכן נסמן את ה-0 ואת ה-3, ומעל 3 אנחנו נסמן עיגול חלול. שאומר שהתוצאה שלנו לא כוללת אותו. ול-2
לשני הצדדים יכולים להיות לנו גם מספרים גדולים וגם מספרים קטנים, וזה בסדר גמור. כל הכבוד על הניסיון, כל הכבוד על התרגול, כל הכבוד שנשארתם עד הסוף. הכנתי לכם פה משהו קטן לסיום. אתם יכולים לסרוק את הברקוד עכשיו, ואתם תקבלו תרגול בפלטפורמה שנקראת Life Worksheets. אתם תסרקו את הברקוד ותקבלו משימה. אני רק רוצה להסביר לכם מה אתם צריכים לעשות. אתם צריכים לפתור את האי-שוויונות ולקבל את הפתרון. עכשיו, מכיוון שזאת פלטפורמה שלא מכירה את הסימנים גדול שווה קטן שווה, אז אם נניח יוצא לכם פתרון x קטן שווה למינוס 2, אתם תכתבו פה x קטן, אחריו שווה ואחר כך מינוס 2. שוב, זה רק בפלטפורמה הזאת, כן? במבחנים אתם תכתבו כמו שצריך גדול שווה או קטן שווה. אז זה הערה אחת. הערה שנייה, בשאלה השנייה אתם צריכים לגרור, קודם כל אתם צריכים לפתור את האי-שוויונות, לראות את הפתרונות ולהתאים את התרגיל לפתרון על ציר המספרים. עכשיו אתם צריכים לגרור את האי-שוויון ליד התרגיל שלכם. זאת אומרת, אם נניח אני בוחרת שהתוצאה, אני לא יודעת, אני לא, סתם אני זורקת, אוקיי? אל תתפסו אותי במילה. נניח זה תוצאה, שזה תוצאה של תרגיל הזה, אני אגרור את זה פה לצד, מצד שמאל של הציר. אני אגרור את זה פה מצד שמאל של הציר וכן הלאה. בתרגיל אחרון אתם צריכים פשוט לסמן את התשובה הנכונה וללחוץ פיניש. ברגע שאתם לוחצים פיניש, אתם תקבלו שתי אופציות. אופציה אחת, check my answers. זאת אומרת, יבדקו לכם ואתם תקבלו ישר את הציון. אופציה שנייה, אתם יכולים לשלוח למייל של המורה, והיא תבדוק לכם ותיתן לכם ציון. אז מה למדנו היום, גם לפני הפסקה וגם אחרי הפסקה? מהו אי שוויון? פתרנו אי שוויונות בעזרת גרף, שטחים, פתרון משוואה, פתרון אלגברי של אי שוויון. למדנו ובדקנו כי ניתן לבצע פעולות על שני עקפי אי שוויון כמו במשוואות, וכשמחלקים במספר או כופלים במספר שלילי, הסימן שלנו מתהפך. ולמדנו מהם סימני יחס ואילו סימני יחס קיימים. למדנו ותרגלנו ופתרנו פתרון אי שוויונות בדרך אלגברית. אני מאחלת לכם המון המון הצלחה. שמחה שהייתם איתי. להתראות.